טוב, מה שלומכם? אתם על הפטריוטים, יום חמישי בערב, גרסת יום חמישי, אני מקווה שעבר לכם שבוע טוב וחמים ונעים, ושנהניתם מהגשם, אנחנו ממש שמחים שהצטרפתם אלינו, זו הייתה מצוינת לערב סגירי שכזה, כי תראו מי נמצא איתנו כאן, זיו מאור, ערב טוב. מה שלומך? וואלה, אתה יודע, מתוח מתמיד, להיות אזרח במדינה לא דמוקרטית, זו חוויה קצת חדשה בשבילי. למה להגזים על ההתחלה? חכה קצת, נגיע לאייטם, תוכל להגזים אחר. נגזים אחר, ככה, אין בעיה. יאללה, תגזים אווי, אז הכל בסדר. חוץ מזה, גשם, אתה נהנה? נהנה מאוד. או שאתה מגנה גשם? לא, אני נהנה. טוב מאוד, את זה אני אוהב. ברלה קרומבי, מה שלומך? אחלה. ראיתי שהיום אין אישה בפאנל, התנדבתי לשבת על משבצת האישה, ושמתי את מתן ב... לא, א', don't assume my gender. נתחיל, אני מזדהה היום כאישה קובנית. ממש, כאילו זה מעליב, כן. לא נקבע לך, אתה יודע, אומרים שאחד נולד לו ילד, שאל אותו מה נולד בן הבת, אומר, לא יודע, שיגדל, נראה מה יחליט. אוקיי, ובנימה אופטימית זאת נעבור לצד השני. מתן, אתה מדבר לפני שפניתי לך, זה יפה. מתן פלג, מה קורה? איך בשוחות? כיף, הבשוחות לא כזה טוב, יש הרבה קרבות, אני אגיד לך את האמת, קרבות בוץ. אבל אני שמח להיות... בכלל היה שבוע... אתה צריך לדאוג לביני? לא, מה פתאום? אני גם במשבצת תום של החרדי, בכיסא של החרדי. זה גם נכון. אוקיי, ולידך, הזכרנו את השם שלו, הוא בפינת השמאלני שלנו, ביני אשכנזי, איש דה מרקר. תמיד רציתי להגיד את זה כמו רזי, כאילו, איש דה מרקר. כן, יש לך איזה משהו? הצהרה? משהו להצהיר עליו? אני קצת מודאג מזה שאין לנו תקציב מדינה, אבל... הוא מתחיל עם הדיקטטורה, אתה מתחיל עם... לא, אבל אני לא אהבתי. אני בא להרים את האנרגיה להתחלה. אני כאילו באתי ואמרתי איזה. כן, כמו שמאלני, אתה עדין וסולידי, ותוקע סכין בגב. לא, סתם. חס וחלילה. כמו שברלה אמר, יש לנו הרכב היום מלא טסטוסטרון, ולכן אני רוצה שתזכרו שמי שהפטיש אצלו הוא אלפא. אבל האלפא לא רוצה להשתמש בפטיש חוץ מעכשיו, כי אנחנו מתחילים. היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, מסר היום את תגובת המדינה לבגץ בעניין העתירה למינוי מפכ"ל המשטרה, ואמר כי אין מנוס מלהוציא צו על תנאי לעניין הבאתו של מועמד לתפקיד. וכך מצטרף היועץ המשפטי לעמדת העותרים המבקשים להביא למינוי באופן המנוגד להסכם הקואליציוני בין סיעת הליכוד וכחול לבן. כזכור, מאז דצמבר 2018 עומד בראש המשטרה ניצב מוטי כהן, שמכהן כממלא מקום המפכ"ל. שר הביטחון בני גנץ הגיב לדברים ואמר, אי אפשר להשאיר מדינה בהמתנה. אני קורא למנות מפכ"ל, פרקליט מדינה, ולהשלים את כל המינויים בהקדם האפשרי. אוקיי, אז עתירה, כבר אי אפשר להבדיל בין העתירות, אבל עתירה נוספת שהוגשה לבג"ץ מבקשת לכפות על ממשלת ישראל לעשות מינויים של אנשים בכירים, מיוחד למפכ"ל. היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט היום אומר לבג"ץ בעצם, תחייבו את המדינה, דברים כאלה. במקביל, בני גנץ גם היום מציית שהמדינה בהמתנה ועוד כל מיני דברים. אני אבל כאילו רוצה רק להתמקד בעניין, האם בכלל יש איזושהי סמכות לבית משפט בחוק, אני מדבר רק מבחינה חוקית, להורות לממשלה למנות מישהו. לא, אפשר להמשיך? אז מה, היועץ המשפטי לממשלה, הוא הגיע... בוא נתחיל מזה שהחוק אומר שהיועץ המשפטי לממשלה לא מייצג את הממשלה בבגץ, עצם התשובה של מנדלבליט היא חריגה מסמכות שבית המשפט צריך להתנגד לה. התחלנו. עכשיו נדבר על החוק עצמו שקובע שהממשלה ממנה את המפכ"ל, הממשלה יכולה באותה מידה גם לא למנות את המפכ"ל, זה הכל, זה מה שאומר החוק. העתירה עצמה היא עתירה שעוסקת בסבירות, ומי שמכריע אם החלטה של הממשלה היא סבירה או לא, זה הציבור בקלפי, זאת הדרך היחידה, או למעשה הכנסת, והכנסת מקבלת ציונים מהציבור. מה שחושבים על זה השופטים זה מאוד מאוד רלוונטי כשהם הולכים לקלפי להצביע. פסק הדין שלהם בנושא הזה כנראה יהיה לא חוקי. ביני, תן לי פה את האיפכא מסתברא, כי אני אומר לך, בוא נגיד העתירה על הממשלת החליפים, אני מבין לפחות את ההיגיון מאחוריה, כי יש פה שינוי ברוטלי של חוק יסוד על ידי הפוליטיקאים, אבל מה, איך בכלל יועץ משפטי לממשלה אומר דבר כזה? אבל קודם כל, אני לא כך מסכים שהיועץ משפטי לממשלה לא יכול לחוות את דעתו המשפטית בעניין הזה, ואני דווקא חושב שהחוק די ברור בנושא הזה, שהוא זה שמייצג את המדינה בערכאות, אבל אני חושב דבר אחר. בואו נדבר על העניין עצמו. זה הגיוני שאין מפכ"ל? לא. אז יפה, אז מה? לא, הפתרון הוא שהשופטים כופים בניגוד לחוק המפורש משהו על הממשלה. שנייה, אז בואו נדייק. בואו נדייק גם את התגובה של מנדלבליט וגם מה שהיה עתירה. מנדלבליט אמר את הדבר הבא, אין מנוס מלהורות צו התנאי ששר לביטחון פנים יביא מועמד מטעמו לוועדה למינוי מפכ"ל. הוא לא אמר בעמדה שלו שהשר לביטחון פנים חייב למנות מפכ"ל. הוא אמר, תביא מועמד, אם זה ייתקע... למה, הוא לא רוצה? אפשר, מה זה לא רוצה? השאלה, אבל ביני, השאלה זה לא אם זה הגיוני או לא הגיוני. אתם נכנסים פה לפינות שהן פשוט לא רלוונטיות. זה לא מעניין אף אחד אם זה הגיוני או לא הגיוני.
יש פה שאלה מאוד פשוטה. אני כאזרח מאוד מפחיד אותי של המפכ"ל. יש חוק, אז מה? יפה מאוד, כמו שאמר זה, יפה מאוד שזה מפחיד אותך בתוך אזרח, תלך פעם הבאה לבחירות ותצביע אחרת. יש פה שאלה מאוד פשוטה, שאלה של סמכות ושל נועלים. אנחנו לא במדינה שאנחנו הולכים ליועץ המשפטי לשאול אותו מה הגיוני בעיניו, או מה נכון בעיניו, או מה נכון בעיניו. לא, אם יש לו סמכות או אין לו סמכות, זאת שאלה מאוד פשוטה. היסודות של המשפט המנהלי, זה משפט מנהלי כאן, זה לא משפט חוקתי, יסודות של המשפט המנהלי. ואגב, בעיניי, ביני, אני רק רוצה לומר לך, אבל... אחי, אבל תן לי רק לסיים. שנייה, ואז אני בכיף שמח. ואז נעבור למתן, שיושב בשקט. היסודות, והוא מאוד עדין, והוא אומר, אני ככה בסדר איתו. אל תהיה. היסודות של המשפט המנהלי, בסופו של דבר, זה בין היתר לבדוק האם הממשלה מפעילה את הסמכות שלה כשורה או לא. זהו. כן, מתן. תראה, אני אגיד לך למה, אבל באמת שתקתי. כי לא החלטתי סופית, בעד מי אני? ואני אגיד לך גם למה. כי הפריצה קורית לגנב. וזה שבאמת הממשלה הזאת לא מצליחה למנות אף אחד, זאת גם בעיה מאוד חמורה. אגב, אני מכיר את זה פשוט מזווית אחרת. אני יכול להגיד לך שבחברות ממשלתיות יש נציגים של הממשלה. ואני אומר לך, כשבדירקטוריונים כרגע במדינת ישראל לא יכולים להתכנס, כי יש כיפופי ידיים בין שרים. זה הדבר היחיד, יבא, מתן, אתה יודע? שנייה, בין סיים. רגע, זה בעיה פוליטית. תן לי רגע. זה כמו שאין תקציב, אבל כמו שאין תקציב לחרבות. נתתי לך. אני רוצה לסיים. עכשיו, אני רוצה שתבין, יש פה חברות במדינת ישראל שפשוט כופים עליהם, כן, כופים על האנשים שנמצאים בדירקטוריונים להיות עבריינים, כי חברות צריכות להחליט החלטות, ולא מצליחים. ולכן, לא, ולכן הפרצה קורית לגנב, אז ברגע שמנדלבליט ככה מכה על נבחרי הציבור שלנו, לכו ותחליטו החלטה, זה כי הם לא מחליטים החלטות. אני אגיד ככה, בילי מפחד ממצב שבו אין מפכ"ל, אני מפחד ממצב שבו השופטים והיועמ"ש מחליטים והציבור נשאר בחוץ. נכון, אבל... אם אנחנו נראה גישה אחרת מכיוונה של כחול לבן, בשיתוף פעולה במקום ממשלה בתוך ממשלה, אני חושב שנוכל להמשיך לעבוד יחד. אם לא, אני חושב שכל אחד מבין שזה מוביל, לצערי, לבחירות. התגעגעתם לבחירות? כנראה שהם בדרך. זה היה ראש הממשלה נתניהו היום. זה היה בטקס של הטיסה הראשונה של חברת התעופה דובאי לישראל. טקס מאוד מאוד נחמד. אבל כמובן בישראל גם טקס נחמד צריך להתקלקל עם בחירות. שמעתם את הדברים שלך, הכל מסביב לוויכוחים על העברת תקציב ועל המינויים, כמו שדיברנו עליהם קודם, גם בכחול לבן. כבר מדברים בעצם על בחירות כדבר כמעט מוגמר. ברלה. יש פה שאלה מאוד מאוד פשוטה, והיא שאלה, אנשים מדברים עכשיו מה המצב בעם, הבחירות יוסיפו קרע וכל מיני שאלות, יש פה שאלה מאוד פשוטה, וזה קשור גם כן לאיתם הקודם. יש פה שאלה של משילות. האם הממשלה הזאת היום היא יותר טובה או פחות טובה? ברל, אי אפשר לטעון למשילות במדינה שאתה בפוטנציה הולך למערכת בחירות רביעית תוך פחות משנתיים. אז מה? זה לא רציני. זה אבסורד, אני מסכים איתך. אבל כל השיקולים האלו של איך אנחנו נראים ואיך אנחנו נראים בעיני האזרחים וקורונה ולא קורונה, הם שיקולים יפים, נכון? זה קצת צורם לנו שאנחנו הולכים פעם רביעית לבחירות. אבל יש פה שאלה מאוד פשוטה. מה קורה למדינה? מה קורה לתקציב? מה קורה לאגפים? מה קורה? אתה דיברת מקודם על דירקטוריונים, תדבר על עיריות שלא קיבלו תקציב, על אומנים שהתקציב התרבות תקוע. כל דבר במדינת ישראל, בסדר, יכול להיות. אבל כל דבר במדינת ישראל תקוע. תראה, אני ממש מסכים איתך. אני חושב שסבבי בחירות זה דבר שהוא לא בריא לכל חברה, כי איך אתה לוקח מנדטים, איך אתה מגייס אנשים, לא פעם ולא פעם, על ידי כיתובים, אנחנו הרי לא תמימים. אבל אתה מדבר איתי על הטקטיקה אחרי ההחלטה. לא, שנייה, מצד שני, המצב הוא תקוע, הממשלה הזאת תקועה. אני תיבד הממשלה הזאת, אני טענתי שממשלת קורונה, למרות שזה דוחה את השינוי של בג"ץ ועוד הרבה דברים, ממשלת קורונה זה עדיף כדי להרגיע את השמאל. תרשה לי להקשות עליך. המצב שנייה, מתן, למה מה שאני מבין, ואז נעבור לביני, למה מה שאני מבין ואתה מבין וכולם מבינים שממשלת קורונה הייתה צריכה לטפל בקורונה, לא עשתה את זה, ואם היא לא עשתה את זה, למה להצביע לאנשים האלה? נכון, תראה, אבל זה מה שקורה עם כחול לבן. תראה איך הם התרסקו. הם התרסקו כי אנשים התאכזבו מהם. האם הם היו ג'נטלמנים, אגב, והיה שיתוף פעולה, אולי היו מרחים עוד בני גנץ. אני אגיד לך משהו. אני ממש מסכים פה עם מתן. אני חושב שבחירות זה פשוט... עם מתן. אוקיי. אני חושב שבחירות עכשיו זה טרלול, אבל אני אומר את הדבר הבא. אתם יודעים מה? אתם כל כך רוצים ללכת לבחירות, אתם כל כך רוצים להתעלל בנו, תעבירו תקציב ל-2021, לא 2020, בספיק עם הבלוף הזה, לכו לבחירות. לא יבוא. ונמאס מכם כבר, ואני אומר את זה גם לימין וגם לשמאל. אז אני אגיד שני דברים. התעללות בציבור, פשוט התעללות. א', לא יהיו בחירות עד שלא יהיה אופק יציב ליציאה מהקורונה. כל עוד האבטלה גבוהה, כל עוד אנשים מפחדים מהעתיד, נתניהו לא ייתן לדבר הזה לקרות. פרקליט מדינה, לא פרקליט מדינה, מפכ"ל, לא בג"ץ, לא עובר תקציב.
אז תתקנו את החוק יסוד. לא, שוב, אני אומר כרגע, זה המצב החוקי הנוכחי. ישנו את החוק, בסוף זה הכנסת, בואו, זה לא עיריית אום אל-פחם. דבר שני, למה ללכת לבחירות בכלל? ברצינות, כאילו, אם זה המצב, אם בסוף, לא, אני אומר, אם בסוף השופטים מחליטים, ויותר מזה, מה קורה לתקן? מה קשור שופטים? זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי פה כרגע. מה עם הפדיחות של מלצר והנדל בוועדת הבחירות? מה זה רלוונטי עכשיו? כל עוד שופט עליון יושב בראש ועדת הבחירות, אין מה ללכת לבחירות. זה לא רלוונטי לדיון. פשוט לא רלוונטי. טוב, אני אגיד לכם מה כן רלוונטי מאוד מאוד לדיון, זה שאנחנו צריכים לצאת לפרסומות. מה כבר? שעד שנחזור, לא הכריזו על בחירות, שבאמת זה דבר בלתי נתפס כמעט. בקיצור, פרסומות, ואנחנו נחזור עם סמוטריץ' ועם הסיכום של השבוע. ועם עוד הרבה מאוד מאוד עניינים, פרסומות וחזרנו. וחזרנו, תודה שנשארתם איתנו, ועכשיו מהנבלה של הבחירות לטריפה של הקורונה, פרויקטור הקורונה נחמנש, מה ההתפתחויות החדשות? קדימה. העבודה שלי כראש מגן ישראל היא שהקורונה תהיה כאן בשנה הקרובה. אני מודיע כאן שנייצר לאזרחי ישראל דרכון ירוק. הדרכון יגדיר אנשים שהם בסכנה פחותה להדביק או להידבק. מכאן לשאלה, האם ומתי יהיה סגר שלישי? זה בהחלט על הפרק. סגר שלישי תלוי בנתונים ותלוי בנו. זה פרופסור נחמן אש, פרויקטור הקורונה החדש, בהופעה לא רעה בכלל, אני חייב להגיד, ואולי הבן אדם הראשון שממש בא ועומד מול המצלמות ואומר את האמת המרה שהדבר הזה הולך להישאר איתנו עוד הרבה זמן, והוא גם דיבר על הדרכון הירוק וקצת הוריד בעניין החיסונים, אבל נחיה ונראה. ברלה, מה, תנחם אותי קצת. אני קודם כל, שפו לרבי נחמן. אני יודד אותך, רבי נחמן אמר אינינוש בעולם כלל, אבל זה היה רבי נחמן אחר, לא משנה. שפו, אני בדיוק שבוע שעבר, הוא כנראה לא צופה בתוכנית הזאת, אבל אמרתי, מנהיגות אמיתית צריכה לבוא, להישיר מבט, מה שנקרא, לאזרחים, ולהגיד להם, בעזרת השם יהיה סגר שלישי, ואם עד יולי-אוגוסט לא יחסנו פה את כולם, יכול להיות שגם יהיה סגר רביעי. צריכים להגיד את זה באומץ. אבל, וכאן מגיע אבל החשוב. מדינת ישראל, ממשלת ישראל, צריכה כבר עכשיו להודיע מתי הולך להיות הסגר השלישי. יש פה סוחרים, יש פה בעלי עסקים, יש פה אנשים שמייבאים לפה סחורה, יש פה אנשים שמייצאים מפה סחורה, לפחות תיתנו הערכה. בחגים, פרופסור גמזו אמר, לא יהיה סגר, ברגע האחרון עשה סגר, זה עשה נזק כלכלי אדיר. אני יודע על עסקים שקרסו רק מזה שהם חשבו שלא יהיה סגר, והם קנו סחורה והתארגנו בהתאם. יהיה סגר שלישי, צריך להגיד את זה באומץ. אין לנו פתרון לקורונה, היא כאן כדי להישאר, יהיה סגר שלישי, תודיעו כבר עכשיו מתי זה הולך. ביני. תראה, אני מתחבר לדברים של ברלה, אבל אני אומר את הדבר הבא. תראה, אתה רואה שיש לך, אתמול היה 1,000 נדבקים, בסדר? כן. אתה רואה שיש 1,000 נדבקים, אתה פותח את מערכת החינוך עוד פעם, אתה מדבר על פתיחת הקניונים והדברים האלה. אז מה אנחנו מצפים שיקרה? לא, אבל אולי צריך לשנות החשיבה וזאת הדרך, שאתה פותח את המערכת כשאתה לוקח בחשבון שיכול להיות שאתה תשלם על זה בעוד סגר. כן, זה אופציה. בסדר, אז אני אומר, אתה יודע מה זה שיכול להיות עוד סגר, זה כנראה קרוב לוודאי. אז לפחות בוא נחשוב, חכם. מה הלחץ לפתוח עכשיו את מערכת החינוך? מה הלחץ עכשיו לפתוח את הקניונים? אולי, בואו נעשה. לא, אין לחץ, אבל מתי אתה אומר זה כבר זמן שאני חייב לפתוח את מערכת החינוך? אני חושב שלגבי... אתה לא יכול לחיות ככה. כשהמשפחות קורסות, כשההורים מתקשים על הקירות. אנחנו כבר שם. לא, אבל זה משהו שקשה למדוד אותו. מתי ממשלה באה ואומרת? תראי מה, שנייה, רגע, קודם כל, שוב, המשפחות קורסות בגלל שהילדים בבית וצריך תחזק אותם ולתת להם את המעטפת. זה מקריס. הזום כאמצעי חינוכי עובד כאשר הסגל החינוכי יודע. אגב, בסגר הראשון הוא לא ידע, זה היה קטסטרופה. בסגר הנוכחי, שלושת ילדיי הגדולים שנמצאים בחינוך הממלכתי דתי מקבלים. כן, היה מספיק זמן ונערכו חינוכית. מה שאני אומר, היה מספיק זמן כדי לנסות לפתור את הבעיות, לפתור לנו את הבעיות של הכיתות הכי צפופות במדינות ה-OECD. לנסות לחשוב על חינוך. בסדר, גם הילודה שלנו הכי גדולה ב-OECD. לא, אני, לא, אבל הכיתות חשוב. חשוב שהילדים חינוכית, זה בעיה כלכלית. שנייה, באותם בתי ספר שאתה ואני למדנו, ילדים יושבים באותם כיתות היום, זה לא הגיוני, עזוב, בלי קשר לקורונה. עכשיו, מה שאני מנסה להגיד, זה להגיד, הקניונים, למשל, אוקיי, אז מן הסתם ברור שדבר סגור, אבל אולי אפשר לנסות לפתוח קניון ולבוא ולהגיד שבשעות מסוימות יש עד 200 איש, עד 100 איש, אבל זה לא יכול להיות מלא. לא, זה רק, זה טקטיקה, כן. השאלה כאילו, איך אתה מסתכל על המחלה הזאת, וזה מה שאני מנסה להבין, זה לא מצליח. שצריך לחיות איתה, ושעד שלא יהיה חיסון, אנחנו נצטרך
נצטרך ללמוד לחיות איתה, כי אחרת אנחנו פשוט נמוטט את הכלכלה. האפקט הכי ארוך הטווח הכי מסוכן של הקורונה זה שהממשלה תמשיך לנהל את החיים שלנו גם אחרי שהווירוס ילך, ואם אתה עכשיו נכנס לשעות הפתיחה של הקניונים, אתה לא יודע איפה אתה יוצא, בסוף יהיה פקיד עם קביעות, שזה מה שהוא עושה בחיים שלו. די, זיו, די, בחייה. זה טיעון? זה טיעון, זיו, די, בחייה? כן. קודם אמרת לי שזה לא רלוונטי לזה. זה טיעון לא רע. זה טיעון לא, די, די, זיו, בחייה. אני אגיד לך גם משהו, אני חושב שדווקא קניונים, שאתה יכול דווקא כן לשלוט על כמה נכנסים, דבר שהוא חיובי. לא הייתי רץ עם זה על, על פקידים שיכולים לשלוט לך בחיים. פה באמת, אני חושב שבקורונה, כל העניין זה ריחוק חברתי, וזה ריחוק. וואלה, אולי העניין זה רק להגיד את האמת לאזרחים. אולי שם. לכן, אגב, הנושא... מה שאנחנו רואים פה זה בדיוק מה שאני מתריעה בפניו במשך תקופה ארוכה. הוועדה למינוי שופטים אמורה למנות שופטים. אבל מה אנחנו רואים? בדלת האחורית, בדלת המסתובבת שלה, מועמדים שמגיעים לתוך הוועדה, לא עוברים את הוועדה, אבל מקבלים מינויים בפועל. אם זה לא דלת מסתובבת, ואם זה לא קומבינה, אז מה זה קומבינה? זאת חברת הכנסת אסנת מרק, שהיא חברה בוועדה למינוי שופטים, ולפני שבועיים או שלושה היה שם דיון לגבי שני שופטים, איתי ברסלר, אם אני אומר את השם נכון, כן, והשופטת בתל אביב, בבית משפט השלום מעיין בן ארי, שניהם לא אושרו לבתי משפט מחוזיים. וראו איזה פלא, פתאום מוצאים את עצמם השופטים האלה, כן בבתי משפט מחוזיים, במינוי זמני, שכמו שאתם יודעים, בישראל יכול להפוך למינוי קבע, כמובן שניסן קורן ומשרד המשפטים מגבים את המהלך. זיו. טוב, אז בואו נגיד משהו על מינוי זמני. יש שופט בשם עידו דרויאן גמליאל, הוא היה שופט בית משפט שלום, שהיה מועמד לשופט בית משפט מחוזי. האיש, איש שמאל קיצוני, מה לעשות? לפני שהוא היה שופט, הוא היה פעיל בארגוני סיוע למסתננים. באה אסנת מרק בוועדה למינוי שופטים ואמרה, האיש הזה לא יכול להיות מקודם למחוזי, כי הוא איש שמאל. אמרו לו, כן, אבל הוא כבר במינוי זמני במחוזי, ולא מקובל למנוע מינוי קבע ממי שיושב במינוי זמני. דברים דומים, היא אמרה לשופט דרסלר, השופט דרסלר מזוהה עם ארגוני שמאל, מזוהה עם פעילות שמאלית, אי אפשר אותו, הצליחה למנוע את המינוי שלו. ואז בדלת המסתובבת ממנים אותו במינוי זמני. כאשר תבוא אסנת מרק או המחליף שלה כנציג הימין בוועדה למינוי שופטים, ותבקש למנוע את המינוי של איש השמאל הזה, יגידו, כן, אבל הוא במינוי זמני. ככה הדברים עובדים. מבריק. מבריק. זהו, זה תרגיל מבריק, מה שאתה אומר. והדבר, ולהוסיף על זה חטא על פשע, זה שהכל קורה גם מאחורי הגב, ממש במחשכים. אגב, זה מזכיר לי... המחשכים זה במקפצה. לא, אבל, לא, תשמע, הוועדה למינוי שופטים עצמה היא הרי מנגנון שאתה לא יכול לנצח בו. אתה לא יכול לנצח בו. אתה לא יכול לנצח שלושה שופטים, פלוס הלשכת עורכי הדין, מה שלא יהיה. עכשיו, ותוסיף על זה, ש... מה? לא, לא, לא. דבר על זה, שופטים אוהבים. עכשיו, גם ככה, גם ככה, נבחרי הציבור, גם ככה מפסידים שם. אז עכשיו, גם את מי שלא מונה, עושים לו תרגיל מבריק. טוב, טוב, כרגיל, כרגיל לא התייחסתם למה שחשוב ומה שחברת הכנסת מרק אמרה. אז למה אני הולך להצביע? חברת הכנסת מרק אמרה... עוד פעם, איש שמאל מארץ מגדיר לנו מה חשוב. היא לא אמרה את זה בפנים. הייתה צריכה לומר שהכל מכור. רגע. שחק הוא מכור. חברת הכנסת מרק אמרה דבר אחד שאני לא ראיתי, יכול להיות שלא שמעתי מספיק, אבל היא דיברה על זה שהפרוטוקולים לא חשופים לציבור בבית, היא צודקת במיליון אחוז. עכשיו, מקודם אתם אמרתם שאני אין לי טיעונים. אם מישהו מזוהה עם השמאל, אז מה הבעיה שהוא יהיה שופט? מה זה סזון? מה זה סזון? שהוא לא פוסק לפי החוק. תמנו גם ימנים, אכפת לי. אני רוצה שופטים טובים, בן אדם, סליחה, עם אביעד בקשי. לא, אתה אוהב את הצעד הזה של הרוצה פירוסוף או שופט? שנייה, עם אביעד בקשי יהיה ממונה לשיפוט, אני אגיד עליו, אני אגיד משהו על יכולתם המשפטיות, אז מה הם מזמנים? אני חושב שהוא מתאים. ואני שואלתי אם הוא מתאים, הוא ימונה? אני חושב שברכב הזה יש לו סיכוי. ברכב הזה יש לו סיכוי. האם לפוליטיקאים יש את האפשרות לעשות המחטף שהשופטים הזה עושים? בוודאי. אתה ראית מה עם הילד שקט אפי? לא, לעשות מינוי זמני. אבל אוקיי, זה נראה לך כמו משהו שאמור לקרות? לא, ממש לא. ממש לא. למה הם עושים את זה? כי הם לא רואים בעיניים, כי זה השמאל, כי ככה הם יורים ואומרים שזה קדוש. מה זה שהוא שמאל? מותר להם. צביקה האוזר הוא שמאל. ימין הוא בטח לא. צביקה האוזר, נו באמת. למען השם, הבן אדם... הבת היהודי ציוני במדינת ישראל יכול לפתח את היישובים שלהם כדי למנוע ממחק כך לבוא לקרמיאל ולאקו ולנעריה ולערים שלנו. אוקיי, זה חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', היום בעוד התבטאות מעוררת סערה, אני דווקא אוהב את ההתבטאויות המעוררות סערה של בצלאל סמוטריץ', שמעתם את הדברים, אז אני אנסה לסכם אותם הכי קרוב כדי שאני לא איתה. בצלאל סמוטריץ' לא אומר, אל תיתנו לערבים להיכנס לערים שלנו, הוא אומר, תראו, יש איזה מתח בין הדתי, אתני או כל דבר כזה, ולכן
תן לי להסביר, אתה כותב לי את המחשבה. סליחה, בחילה. ולכן אני רוצה לפתח דווקא את היישובים הערבים, כדי שלערבים יהיה טוב גם בערים שלהם, ולא יצטרכו לבוא לערים שהם כביכול יותר טובות, בטח מבחינת תשתיות וכאלה, אצל היהודים. מי רוצה לקרוא, היחיד שיכול פה לקרוא לבצלאל גזען, זה עשה לנו קצת אש בשולחן, זה בימי כזה. לא, תראה. זה לא גזעני. אז לא, אז תן למתן, כן, מתן. כן, נו. בקוראן כתוב, חזבת אותי בין, כן. לקום דינקום, וואלה ענה דיננה. אוקיי? המוסלמים הערבים יודעים טוב מאוד שצריך לדעת להפריד לא פעם ולא פעמיים בין תרבויות ובין דתות, כדי שהדברים יחיו בשלום. כתוב בקוראן, הנה. עכשיו נגיד לך דבר, אני אגיד לך גם משהו, אגב, אני חושב שבאמת צריך באמת להשקיע בפיתוח, בבנייה לגובה, בערים הערביות, בכפרים, וזה דבר שהוא טוב וחשוב. גם התושבים, אגב, בנצרת, שעולים לנצרת עילית, כן, נוף הגליל, אף אזרח יהודי לא יכול לבוא על זה בטעות. אין בנייה. ולא רק זה, גם בוא אני אגיד לך משהו, אני גדלתי בצפת. למשל, הקימו, אתה יודע, היה פרויקט ציוני מאוד מאוד גדול, הקימו סניף של מכללת בר אילן, זה המכללה, זאת אומרת, של האוניברסיטה. מה שהיום הבית ספר לרפואה. לא, לפני הבית ספר לרפואה, הקימו מכללה בצפת, כן? מה קרה? באו כל הערבים, 90% בערך שמה, זה ערבים מהכפרים באזור. עכשיו, מה קורה? הם באים, משתלטים על צפת, כן? אני פחות בתור תושב צפת, סליחה, תקראו לי גזען, כן? אבל נישואי תערובת וכולי וכולי, דופקים את צפת להיות עיר מעורבת. לא, לא, זה לא חשוב. לא, הפוך, תקים להם בגליל, אוניברסיטה. תקים להם מכללה, שילכו לשם. אתה רוצה להפריד בין יהודים לערבים באוניברסיטה? מי הקים את כרמיאל? מי הקים את כרמיאל? שמעון פרס הקים את כרמיאל כדי לחצוץ בין כפרים ערביים בגליל, אתה יודע? כדי לשמור על יהוד הגליל. שמעון פרס, אתה מבקש שיהודים וערבים לא יתבדו ביחד. לא, אבל אל תביא אותם, תעשה להם שם האוניברסיטה, אל תביא אותם להיות אחרי זה תושבי צפת ולהפוך את צפת העיר מעורבת. יהודים בארצות הברית, למה? אני שחקת את התפקיד שלך ואני נותן לזה. לא יודע, תראו. ברל, אני רק שתענה לי בכן או לא וניתן לזה, שנייה זה. אני רוצה להבין את עמדתך רק, כי היא גם אותי קצת מקוממת. האם אתה חושב שערבים אזרחי המדינה לא יכולים או לא צריכים ללמוד באוניברסיטאות של יהודים? יכולים, וטוב שהם יעשו את זה. אוקיי, מספיק. אבל... זיו, בסדר, לא רוצה לשאול. לא, לא, סליחה, לא, אבל יש פה איזה פלונטר, אבל יש פה איזה פלונטר שצריך לפתור. בואו נעצר מהחלפות. סמוטריץ', אני רוצה שהוא יהיה פה ראש ממשלה, אני נגד התבוללות, אמירה מטומטמת להחריד. יש 1,001 סיבות לפתח את ההתיישבות הערבית. הם אזרחים במדינה הזאת, הם יכולים לדאוג לעצמם. אנחנו כמדינה ליברלית צריכים לדאוג לזכויות שלהם, וההתבוללות, שהיא דבר שאנחנו צריכים להתגונן מפניו בכל דרך. כמה התבוללות פה יש? זה לא קשור רק להתבוללות. יש לי מילה אחת לך, הורדוס, ההתבוללות עם האדומים יצרה בעיות, ספר עזרא, אתה רואה את ההתבוללות עם הפרסים? לא, אבל זה קשור, צפת צריכה להיות עיר מעורבת? צפת צריכה להיות עיר מעורבת או עיר יהודית? עיר יהודית, זה לא בושה להגיד עיר יהודית. צפת צריכה להיות עיר של מי שרוצה לגור בה ומי שמוכן לשלם כסף לדגורים בה. מבחינה חוקית, כן, מבחינה חוקית. אני רוצה שתהיה רגע שעוד. אתה גם רוצה שזה בצד? כשיוצאים למערב. אתה נמצא 4-3 ימים יוצא למערב, 2 כביכול ישנים, השאר וזה, וזה צמוד. ומה אני שומעת? שנוצר קשר בין המפקד למחלת. ככה שומרים במערב. זה מקצועיות בעיניי, זה לא מקצועיות בעיניי. אוקיי, זה במסגרת הדיון הכמעט בלתי נגמר, על האם לשלב נשים בתפקידי לחימה בצה"ל, ובאיזה תפקידי לחימה, והאם יש גבול לתפקידי לחימה, זאת לוחמת בגדוד שהוא מעורב, וכבר הרבה מאוד שנים קיים גדוד מעורב, גדוד קרקל, שמתארת לא רק את הדברים ששמעתם פה על יחסים רומנטיים במהלך פעילות מבצעית, שזה באמת סופר לא מקצועי, אלא גם על נזקים פיזיים שקרו לבנות, וגם על ההבדלים שהם ברורים מאליהם במסת שריר ובגודל בין בנים לבנות, בשביל זה הדבר הזה קיים. אני כבר לא מוצא את עצמי בוויכוח. תן, תן לי, כי קודם הבאזר קטע אותי באייטם הקודם הזה. אני אגיד לך דבר כזה, וצריך לדבר על זה הרבה מאוד חבר'ה מארגונים שהם נגד השתלבות של נשים. ואני אומר לך דבר כזה, אפשר למצוא פשרה הוגנת שכולם יהיו מרוצים. והיא, שיהיו אולי פלוגות של נשים, פלוגות של גברים, ושהדברים לא יהיו מעורבים. וזה גם הרבה חבר'ה דתיים יוכלו לקבל. לא, אבל אתה סותר מה שהיא אומרת. כי אם אתה מדבר איתם פלוגות של נשים, לא פתרת את בעיית העומס. בסוף אתה לא יכול לצפות, בסוף אתה לא יכול לצפות מנשים וגברים בני 19 ו-20 להיות לבד במגדל שמירה ב-2 בלילה, ולצפות שהם יתעסקו רק בביטחון. זה לא מקצועי. ולא צריך, אבל הארגונים הפמיניסטיים לא רוצים פשרה.
ולכן אנחנו נתקעים עם, עם סוגיות מטופשות. השאלה היא למה, ארגונים, למה אחד מהארגונים הפמיניסטיים שאתה מדבר אליו נקרא צבא ההגנה לישראל? איך קרתה התאונה הזאת כשצהל הפך להיות ארגון? לא, זה לא צהל, זה חדרו לצהל. לצהל אחרי על עצמו. הפשרה היחידה שיש היא להפסיק את הקשקוש הזה שנקרא גיוס חובה, לעבור לצבא מקצועי, לצמצם את הצבא, לשלם משכורת נורמלית לחיילים. אני הבעיה שצמצענו כבר עוד פעם. מודל כזה כמו שאתה מציע. האם כן כל תפקידי הלחימה היו פתוחים לבנות? במודל כזה, כמו שאני מציע, כל תפקיד, כמו כל תפקיד באזרחות, יהיה פתוח לפי קריטריונים מקצועיים בלבד. אז זה אפשר לעשות גם היום. כושר פיזי, אי אפשר, כאשר הפרספציה היא שצהל הוא צבא העם, שהגיוס חובה הופך את צהל לכור ההיתוך של החברה האזרחית. כשלצבא יש מטרה חינוכית, מי שמע כדבר הזה שגוף מזוין יש לו מטרה חינוכית, כשזאת המהות, אז אתה בא ודורש שוויון. כן, אני מסכים עם זה על דבר אחד, אני מסכים איתו שהכל צריך להיות מקצועי וזה, אני לא מסכים איתו שצריך להרוג פה את צבא העם, אני חושב שזה יפתח פה פערים. הנה, אתה מאמין באמת, והמיתוס השקרי הזה צבא העם? לא, אני לא מאמין באמת, אני חושב שצהל א' כמו שאבישי בן חיים אומר, יש ישראל הראשונה וישראל השנייה, זה ממש בתוך הצבא, זה ברור שמי שב-8200 גלץ וכדומה, הוא לא כמו גולני וכל האלה, אבל אני עדיין חושב שבוא לא נעמיק את זה, כי הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד עולים חדשים, דבר איתם, הם אמרו, הם יגידו... כן, אבל מה אתה חושב על הסוגיה של הבנות? על הסוגיה אני כמו זה, ואני חושב שזה צריך להיות שיקולים מקצועיים נטו. אישה שיכולה לעבוד... אבל הפשרה שלי לא הגיונית, ביני? אישה שיכולה לעבוד... מהשיפוט שלך זה המצב היום? לא, אני מדבר על פשרה. מהשיפוט שלי לא. אבל אני מדבר על פשרה. לא, אם להיות אמיתי, לא. תראה, בצוות טנק לא יכולה לשבת אישה עם גבר, ואני אומר לך את זה בתוך שריונר. בטנקים הם כולם מופרדים דרך אגב. לכן זה צריך להיות בכל מקום. אני אומר לך שגם הנסים הרי לצייר את הדתיים כחשוכים, כאילו הם מתנגדים להשתלבות של נשים. אז זאת אומרת, אתה דוס בארון, תפסיק. מה? אתה דוס בארון. לא, אבל הנקודה לא, אני לא דוס. שגם אישה שיש לה את הכושר הפיזי לשרת בתפקיד מבצעי, לא יכולה להיות במגדל שמירה ביחד. נכון. אני אגיד על זה רק... מצייץ. אוקיי, הליכוד מצייץ היום עוד ברק ממובילי הדגלים השחורים שהוא שם לאחרונה בכך שקיים יחסי מין עם צעירה בתיווך חברו הפדופיל המורשע אפסטיין. אגב, הוא לא הואשם, הייתה הזכור של זה, הוא מעולם לא עמד לדין. חצה היום את כל הקווים האדומים בכך שהשווה את ראש הממשלה בנימין נתניהו שנבחר באופן דמוקרטי להנהגת המדינה היהודית לבין הצורר הנאצי אדולף היטלר שרצח 6 מיליון יהודים. זה היה בראיון אתמול אצל רוני קובן בתאגיד, אחרי זה בראיון אצל ינון מגל. אני רק... ג'פרי אפסטיין. סליחה, ברק לא הואשם. תשתדל להקפיד על חזקת החפות של בני אדם. מה גם שאני חושב שהדברים, הקשר של ברק עם אפסטיין, גם אם לא קרה כלום, הרבה יותר חמור מכל ההתבטאויות שלו על היטלר. מה היה איתכם עם הדבר הזה, ביני? איתי? מה יש לכם ממיני אתכם? אני חטפתי מכל מחנה השמאל בגלל שכתבתי שההליכה, כן, לדבר על צדק חלוקתי, אבל ללכת על מיליונר שעשה עסקאות ביטחוניות, בן אדם שאדם שמוטט את מחנה השמאל, וכן, אני ממש כתבתי, הברק לא מכה פעמיים. מה זה הדבר הזה שמחנה השמאל הולך אחרי אהוד ברק? הבן אדם מוטט את הסכם אוסלו, מוטט את המחנה השמאלי, אין שום... הוא המצאה של הקמפיינרים של הליכוד, אתה לא יודע? כאילו, אני באמת לא מצליח להבין את זה, ואז מישהו כתב לי, אתה יודע, בטוויטר הוא היה רמטכ"ל, אז אמרתי לו, עיין ערך בני גנץ. נו, באמת, מה זה השטויות? אבל עזוב אותי מזה. זה גועל נפש. צריך להפסיק עם הדבר הזה. אני יכול להגיד שאין לי בעיה עם השוואות לנאצים? מותר לי להגיד את זה? לא, מותר. אוקיי, אז אין לי בעיה עם השוואות לנאצים. מבחינת הלגיטימיות, האם זה מותר וחופש הביטוי? אין שאלה, אבל יש. זה רצוי, וזה ראוי, וזה חיוני, ואם אנחנו לא נעשה את זה, הנכדים והנינים שלנו ישכחו מהשואה, זה יהפוך להיות שאלה. לא, אני חושב שזה זילות. ככה משומרים זיכרון היסטורי באמצעות אלגוריות. ברוך השם האנושות. הצינוק ירפו את ראשו. ברוך השם האנושות יצרה מלא רשע ואנשים מרושעים להשוות אליהם. נאצים, אלה שטבחו את העם שלנו 6 מיליון, אני לא יודע. גם בעיניי. לא עושים. גם בעיניי. בסוף מדובר באסון הכי גרוע שהיה לעם היהודי אי פעם, ולאנושות כולה. תראה, אני אגיד, אחת הבעיות שהגרמו... זה בגלל שזה זילות. אי אפשר לרוץ כל דבר על היטלר, אבל. אני יודע שהעמדה שלי לא פופולרית, אני אגיד אותה בכל זאת בנושא הזה. כשאני עומד בכנסים ואומר את העובדה ההיסטורית שאיננה במחלוקת שראשיתה של התנועה הלאומית הפלסטינית, היא הייתה ענף של התנועה הנאצית. עובדה. אז אין ויכוח, אבל. לא, אבל כשאני אומר את העובדה הזאת, צועקים עליי כאילו אני פרובוקטור. למה? אוקיי, יש לי עובדה לנאצים, או להשוות יהודים לנאצים, זה עובדה לגדול. חברים, יש לי עובדה יותר חשובה, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. נחזור בלי השוואות לנאצים, אני מבטיח, אבל עם הדברים מאוד מאוד מעניינים. והסיכום של השבוע, נראה מה הם חושבים פה על השבוע שעבר, פרסומות וחוזרים. תודה שחזרתם אלינו, ואנחנו ממהרים להתקדם, אז בואו נתקדם. כן, נתקדם, נעשה ביזה כזה. שלום לכולם, אני ממש בכיתי כששמעתי שנתניהו היה בסעודיה עם הנסיך שלנו.
אני מחכה לפעם הבאה. זה יהיה בשידור חי לכל העולם. תודה רבה לכם. שאתם ראיתם שם, זה דמות, אחת התמוהות שלי יצא להתקל בהן. זה לא ארץ נהדרת? זהו. זה בחור בשם מחמוד בן סעוד, שהוא בחור סעודי שמאוד פעיל בטוויטר הישראלי, מדבר עברית, שר שירים, פוגש אנשים, ונחסם בטוויטר. אז ככה שהוא באמת ישראלי, וכנראה שהוא גם נוטה להאמין אם הוא נחסם בטוויטר. בכל מקרה, אנחנו נעשה עכשיו סיכום שבוע, אנחנו נדבר על הביקור שאי אפשר לתאר אותו כפחות מסופר היסטורי של ראש הממשלה בסעודיה, והמשמעות של זה מתן. המשמעות שלו היא מדהימה. זה קודם כל, תמיד אני אוהב להגיד שכשאין עם מי לדבר בארצות הברית, הערבים והיהודים מדברים בינם לבין עצמם. וזה מה שקרה עם קרטר, וזה מה שקרה עם אובמה, וזה מה שיקרה כרגע עם ביידן. סעודיה באה מאוד מאוימת מאיראן, האיראנים עושים חיל גם בתימן, הסעודים חלשים, הם זקוקים לבת הברית החזקה ביותר באזור, שזה ישראל, שהיא תהיה נאמנה במאבק נגד איראן. ואני חושב שאם לא היינו חברה צינית עם תקשורת שמאלנית, אז אנשים היו פה מחסירים פעימה מהמפגש האדיר הזה בסעודיה. אני החסרתי פעימה. כן? אני אוהב להגיד לך, כן. כי אתה איש תקשורת בימים. אני אוהב שלום, לא, אני אוהב שלום. יש אזרח ישראלי שכמו כל ישראלי נורמלי, צורך את התכנים בערוץ הזה ובגלי ישראל, ולא בתקשורת המגזרית, ב-12. זה ממש מזרח תיכון חדש. זה פשוט לא יאומן. בואו נתן שנייה את העניין הגיאוסטרטגי שקורה פה בציר הזה. השאלה היא האם פומפאו הצליח לשים על השולחן ל-MBS הבטחה שאמורה להחזיק אחרי חילופי השלטון בוושינגטון. זאת השאלה היחידה, והשאלה היא אנחנו נראה. השאלה היא שאלה של הגנה, והפונקציה היא כמובן ציוד צבאי שיגיע לפני ה-20 בינואר למפרץ, שיהיה נתון לשליטה סעודית מלאה, ולא יהיה נתון לבית לבן שתומך בצד האיראני בסכסוך בתוך המפרץ עצמו. זאת השאלה היחידה של הפרק. אבל יחסים עם סעודיה יש לנו לפני, אחרי ותוך כדי. זה לא קשור לדונלד בן פרד, וזה גם לא יקשור לג'ו. יש לנו יחסים עם הרבה, אבל זה לא קשור לג'ו ביידן. לא, לא, אי אפשר לגמד כמובן, רגע, זיו, רגע, זיו. אי אפשר לגמד כמובן את ההישג הזה של נתניהו, ומי שעושה את זה הוא פשוט טמבל, זה האמת. לא, באמת. שנייה עשית את זה, רק אומר. לא, אני לא מגמד את זה, אני רק אומר, אני רק לא מגמד את זה. הקשר לא, אני אומר, מאז ובעולם. מקוויץ את זה. הקשר בין חילופי, רגע, הקשר בין חילופי השלטון בארצות הברית, הם נהיים קצת רופפים. לא, זה מאוד מאוד קשור, מאוד קשור. מאז ומעולם לציונות היו שתי רגליים. היה את הציונות המדינית ואת הציונות המעשית. עלינו פה ראשי ממשלה, כמו שמיר למשל, שדגלו בציונות המעשית, והיה, למשל, כמו שבן גוריון לא יכול להקים את המדינה בלי חיים ויצמן. אז מה אתה רוצה, שלהקים יישובים לסעודי, אחי? מה? לא, אני אומר שמה שביבי עושה, מאז חיים ויצמן לא קם לנו מדינאי שכל כך קידם את הציונות המדינית. וזה מה שהוא מקדם, וזה מה שחשוב פה. גיאופוליטיקה, שיביא שלום, לא אכפת. זה פשוט מה שנתניהו יביא שלום. רק אתמול שמענו את השר במשרד הביטחון, ביטון, אומר שאין אכיפה בשטחי C. הציונות המעשית בגנדי, מהממשלה הזאת, לא עושה שום דבר בעובד הזה. לכאורה, ראש הממשלה היה צריך להיות מעוניין יותר מכל אדם אחר בוועדת הבדיקה הזו, אשר בראשה עומד שופט בעל מוניטין, לצידו מפקד חיל הים לשעבר ומובילת הרכש במשרד ראש הממשלה ומשרד הביטחון בעבר. הרי אם כפי שטוענים הוא ואנשיו, אני מקווה שאכן כך, הנושא נסרק במסרקות ברזל ואין בו רבב, הרי שכל אדם אחר המשוכנע בחפותו היה שמח על ההזדמנות להוכיח לעיני כל את צדקתו. תקנה התפורה. שם בדמוקרטיות לא נהוג שאדם צריך להוכיח לא את צדקתו ולא חפותו, אבל זה רק אני. אולי אני לא מבין מה זה דמוקרטיה, אולי פספסתי איזה שיעור אזרחות. וזה היה בני גנץ שמדבר על ועדת החקירה שהוא הקים, ועדת חקירה חסרת שיניים לחלוטין, וכנראה שגם יהיה בעיות עם האנשים שהוא תיאר שם. היום מיקי גנור, שהיה עד מדינה בפרשת הצוללות, ואז חזר בו מעדות המדינה, אמר שחלק מהאנשים בוועדה הזאת היו איתו בקשר עסקי, והוא הנאשם המרכזי בפרשה הזאת. רל סגל אגב, ידידי וגם מורי, הוא חשף השבוע שחברת הוועדה הייתה מנהלת מחלקת הרכש של משרד הביטחון בזמן הרכש, אבל הסיפור פה האמיתי הוא פוליטי, כולנו מבינים שגם מי שחושב שצוללות מבין שזה פרש ביני. אני רוצה להפתיע אתכם, בסדר? שנייה, רגע, אני שומר פה על תקנות הקורונה ונפלו עליהם משקפה. כבר אני מופתע. אני רואה אתכם, כן, עכשיו אני רואה אתכם. איזה יפים אתם. אני רוצה כאילו להפתיע אתכם. אני עקבי. אם אני מאמין ליועץ המשפטי לממשלה שבתיקי האלפים הוא הפך כל אבן והוא חושב שהיה צריך להגיש כתב אישום, אני גם מאמין לו לגבי תיק 3,000 שהוא חושב שלא צריך להגיש כתב אישום, ולכן אני שם את הציניות בצד ואני אומר, אני הקטן אומר לראש הממשלה החליפי בני גנץ, תעביר תקציב מדינה, זה קצת יותר מעניין את הצופים שלנו בבית, זה קצת יותר חשוב לנו מאשר עוד איזה ועדת חקירה ש...
לא יצא ממנה שום דבר. שגם בה, אגב, גם בתיק 3,000, יש משפט. יש נאשמים במשפט הזה. אין עדיין משפט, דרך אגב. לא משנה, אבל מתנהל, יש הליך משפטי, יש נאשמים, והחליטו שנתניהו לא נאשם. אז מה אתה עכשיו פותח את זה? יש בית משפט שבודק. מה, אתם פתאום לא סומכים על בית המשפט? פתאום צריך לעשות גם כן, במקביל להליך המשפטי, גם כן ועדה תבדוק את זה? לא מובן. כל פרשת הצוללות עם מסע חשן אחד גדול, צוללות, נושא חשאי, חסוי, הציבור לא מבין בו, סכומי כסף דמיונים שהציבור לא יכול להכיל אותם בלבד. אנשים שומעים צוללות, נלחצים, אותו דבר גם אנשים שומעים ועדת חקירה, נלחצים. בואו, ועדת חקירה לפי חוק השיפוט הצבאי, שבה אנחנו עוסקים, אין לה לא שיניים ולא ציפורניים, ובקושי לשון יש לה. כל מה שנאמר שם לא יכול לשמש ראיה בהליך משפטי. הדבר רק השם ועדת חקירה, זה הדבר היחיד שיש שם, זה הדבר היחיד שקורה שם. אם אני הייתי ראש התביעה, היועץ משפטי לממשלה, הייתי מתחיל חקירה נגד גנץ על שימוש במניעות פוליטיות. תרשה לי להציע תזה, אני חושב שהאזרחים ישראלים שומעים ועדת חקירה, הדבר ראשון שהם מבינים. זה קסטח. זה חסר. אני חושב שהדבר הזה, הכי טוב יהיה עם הליכוד וראש הממשלה, בכלל יתעלמו מזה לחלוטין. זה כל כך רדוד, זה כל כך פוליטי, שאין לזה שום משמעות, אבל אתה תרוקן את באמת תרוקן את המשמעות אם לא תתייחס לזה. אין סיבה להתייחס לוועדה הזאת. אנחנו מתייחסים לזה, בואו נעבור אייטם. אתם רוצים להראות? לא, אבל זה לא אנחנו, זה לא אנחנו מתייחסים. אנשים יושבים, עובדים על הליינאפ, עובדים על התוכנית. הבעיה היא שהליכוד מתייחס לזה, והבעיה היא שנתניהו מתייחס לזה. מי שנותן, בוא נגיד, מעמד ולגיטימציה, במערכת הפוליטית הישראלית זה הימין ולא השמאל. הוויכוח ברשימה המשותפת הוא לא אישי, אפילו לא מפלגתי. הוא ויכוח על דרך. אני לא רוצה להיות בכיס של אף אחד. אני לא רוצה להיות אוטומטית שם. אני רוצה לייצג את החברה שלי, לייצג את העוולות ואת הצרכים של החברה שלי, ומי שייתן לי אוזן קשבת, מי שיבוא לקראת, אני אסתכל על זה בגישה חיובית. זה הכוכב השבועי, חבר הכנסת מנסור עבאס מהרשימה המשותפת. הוא איש התנועה האסלאמית בתוך הרשימה המשותפת, שכוללת גם קומוניסטים וגם לאומנים, בקיצור, הרבה מאוד דברים. לא, התנועה האסלאמית. מה זה? התנועה האסלאמית כוללת רק. לא התנועה האסלאמית, הרשימה המשותפת. היא כוללת כמה פלגים של הציבור הערבי, קומוניסטים ואסלאמיסטים, בדרים בכפיפה אחת. זה מה שאמרתי, אולי טעיתי בטרמינולוגיה. בכל מקרה, הוא גם הכוכב החדש של הימין. פתאום אנחנו אוהבים לחבק אותו, פתאום נתניהו משתף איתו פעולה. למה? מה אנחנו רואים כאן, מתן? תגיד, למה? חוץ מזה שנתניהו מנסה לפרק את הרשימה המשותפת. בסדר, זה עניין אחר. אבל למה הימין אוהב את מה שהוא שומע? בגלל שתמיד אומרים על הימין שהוא גזעני וגזעני וגזעני, אבל הימין אף פעם לא דיבר על גזענות. הוא תמיד דיבר על אני מוכן לשתף פעולה. אם מישהו רוצה לשתף פעולה איתי, מתן, האיש הזה בסוף תומך במחבלים בדיוק כמו אחמד טיבי. מה פתאום? לא, אגב, זה לא נכון. זה לא נכון. התבטאויות של... די שמה. אבל אני אגיד לך, אולי פחות, אני מסכים. לא, זה הפלג הדרומי, בוא, זה לא רעי צדך. אבל אין לך, זה לא אותו דבר מדאורייתא, מדאורייתא מהדבר הזה. אין לך זלעד מפורש מזה. זה בדיוק מה שאתם עושים. הרי פתאום הרשימה המשותפת היא כבר לא רשימה של מחבקי טרור. לא, זה לא נכון, זה כל הקטע. יאללה, זאת צביעות. הקריאה של מנהיגים. לא, ביני, לא נכון. לא, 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 זה לא נכון. רגע, אבל אתם... מה זה? זיו. מה, הם לא בני אדם? לא, רגע, לא, שנייה, אני גם חייב. לא, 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 אתה לא יודע... ברור שזה לא אותו דבר. אתה לא יותר טוב מאחרון הגזענים, בחיית. רשימה מורכבת, ציבור שלם, שמגוון בצורה בלתי רגילה. תן להם את הקרדיט, תלמד על מי אתה מדבר. הפלג הדרומי בתנועה האסלאמית, זה לא מחבק טרור. לא, זה הבן אדם. זה לא משנה. זה הבן אדם. חלאס עם הגזענות הזאת. כל הערבים אותו דבר. כן עושים את זה. לא, לא. פעם אחת ערבי מתיישר פה עם הנרטיב הציוני בצורה מוגבלת, מדודה, מתונה, עם המטרות האמיתיות, ואז כל הערבים אותו דבר. ואחר כך אנחנו גזענים. הוא קורא להשתלבות. וסליחה על ההשוואה. ובאמת, זה לא אותו דבר. עוד פעם דעצים, לא. לא. זה בדיוק מה שקרה בציבור החרדי. במקום לחזק את הקיצוניים, הלכו וחזקו את המתונים, ואז אתה רואה תהליך של השתלבות מדודה. נכון. אם אתה רוצה שהערבים ישתלבו, אתה צריך לעשות ברית אמיתית עם המתונים. לחזק את הזה. השמאל, שעליו לעשות ברית עם ברקותים, ולחזקות בקרה מתון, הוא היה גאים. זה בדיוק אותו דבר. לקח לי 40 דקות של תוכנית, בסוף הצלחתי לשים את הגפרור. אז תאריך בעוד שעה. אשרי הגפרור. אנחנו מתקדמים אבל. אנחנו נדבר עוד על החוק. מי צייץ? יאיר גולן, אנחנו בסיכום שבוע. לא, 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 ביני, אנחנו נקרא את זה שוב. סגל יצירו את יאיר גולן, מדבר על עמית סגל, אתה מייצג ציבור שהגה ומימש את מירב האלימות הפוליטית בישראל ב-50 השנים האחרונות. אתה מנסה להשליט את הדעות הקיצוניות שלך על כל אזרחי ישראל, ושימו לב למשפט הבא. אני וחבריי, אלה שבאמת בנו את הארץ הזאת, ואלה שבאמת נלחמים עליה ובונים אותה גם כיום,
לא ניתן למשיחים כמוך להשתלט על סדר היום. כנראה שתעלות הניקוז הוא לא בנה כל כך טוב. או, בדיוק, לקחת את זה. יש פה אחד המפיקים פה מאחורה, מיכאי אנטפוביץ', כתב היום פוסט יפה. כתב איפה אלו שבנו את המדינה, הם לא בנו אותה כל כך טוב, יש תעלות ניקוז וכו' וכו'. אתה יודע מה? אנחנו כאילו צוחקים על זה פה וקצת סרקזם וכו' וכו'. הבעיה שהוא באמת חושב את זה. הוא באמת חושב את זה. הוא לא חושב... סבא שלי שהיה בעצם... הוא אפילו לא חושב את זה. וסבא השני שלי שהגיע מאנגליה במלחמת השחרור להילחם פה, מלונדון, כן? וסיפר שצעירים יהודים מכל העולם הגיעו להילחם פה, הם בנו את המדינה, עם כל הכבוד, והוא חושב את זה, והפטרונות הזאת... רק הם בנו את המדינה? מספיק כבר עם השטויות האלה, כולם בנו את המדינה ביחד, די, בסדר, יפה, זה אני מקבל. די כבר עם הניחוס הזה, זה מה שמצטרון את ממשלת ימין, זה מצמית אותי. ואת מי הוא מאשים? את מי הוא מאשים? בסיכול המינוי שלו? את אם תרצו. אופה, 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 אם תרצו. תודה. דחפת את זה בסוף. היא בעיה חייב. הוא דחף את זה. טוב, אני עכשיו הולך לדחוף את הפרסומות. תמיד תזכרו את המשפט האלמותי. אני חושב שזה נעמי שמר כתבה, ארץ ישראל של יפה וגם פורחת. מי בנה ומי נטע? כולנו ביחד. יאיר גולן. ובמילים היפות האלה אנחנו נצא לפרסומות ונחזור עם עוד מילים יפות. ועם פרשת שבוע תחזרו. חזרנו, ועכשיו נעבור לתיעוד מאוד מאוד מטריד, שוב מדרום תל אביב. תיזהר ממני, אני אבוא אליך ונשבעת, אני לא יודעת מה אני אעשה לך. את לא מכירה את חברות שלי, אם הם יתעצבנו, הם יהרגו אותך תוך שנייה, ואת לא מכירה שחורות. את לא מכירה, אנחנו לא כמו ישראל, את הארסיות האלו, את שכנות האלו שאנחנו נוותר לכם ורק נדבר, סבבה? זה לא עובד אצלי ככה, זה לא עובד אצלנו ככה, אוקיי? וואלה, אני דבר ראשון חייב לומר שהבחורה המסתננת הזאת מוקלמת פה יופי יופי לתת השפה. וזה זאת צעירה מקהילת המסתננים בדרום תל אביב, מאיימת על שפי פז, שהיא לדעתי אדם שאינו חבר בארגון פשיעה הכי מאוים בישראל, בלי ספק בכלל. פשוט עוד אחד בשרשרת. בכלל לא מתקרבת אליה. לא מתקרבת אליה. נראה שקצת יותר. לא, לא מתקרבת אליה. ואם היה רבע מאיום, אם היה עשירית, עשירית מהאיומים שיש על שפי פז, ביום-יום, על ידי אנשים מרגע, על ידי אנשים מזוהים, אוקיי? כל אלה היו יושבים בכלא כבר מזמן. אני לא בעד. בואו, ליד בן ארי על כל דבר, פתאום הקוקיות שלה, והוא מאוימת, והיא לא מכירה את בעלה. רגע, רגע, לא, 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 סליחה, רגע, רגע, אני רוצה לענות למונולוג הזה, שנייה זיו, משפט וחצי, נשבע לך. של יד בן ארי, ארגון פשע. לא, לא. כל כך מסכנה, אבל אני כזאת קורבן. אפשר? בואו נרגע קצת עם העניין הזה. כן, בבקשה, זיו. אז קודם כל, לוסייג, הוא אמר, שפי פז, האישה שלא שייכת לארגון פשע, ליאת בן ארי, בוא. או! המשטרה בעדנו, ואתם... מה את אומרת? זה סוף האינטרסציונים, אנחנו מכניסים אותם לפה, נותנים להם להיות פה, גייס חמישי. בגץ פסל, אני חושב, זה תקן אותי אם אני טועה, חמישה או שישה חוקים שהמטרה שלהם היה לפתור את בית המסתננים. אני מכיר ארבעה, אבל אני לא מעודכן. שתיים, שתיים, שתיים. אנחנו פה נסיים את זה, בוא נסכים. לא, אני סופר עם סערונים. כן, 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 שאיומים זה דבר שהוא בכלל לא מומלץ. ושהפרקליטות היא איננה ארגון פשע, תודה. רק מנהלים בכסף. אנחנו עוברים ליאללה תקתק ונדון על ארגוני פשע גם. כמו שאמרתי קודם, השר ביטון, השר במשרד הביטחון, אמר אתמול במליאה בתגובה לשאילתה של חברת הכנסת מיכל שיר, שמדינת ישראל פשוט לא אוכפת בנייה ערבית בשטחי C, הפקרה מוחלטת של האזור הזה. הוא רוצה עוד תקציבים למינהל האזרחי, אבל בואו לא נשכח שכאשר נותנים תקציבים למינהל האזרחי, הוא מתקצב ומקים את צוות קו כחול שמבצע פיגועים בתוך היישובים ביהודה ושומרון, הופך בתים בני 40 שנה לבלתי חוקיים ברגע אחד, מוחק רכוש של משפחות שלמות. המינהל האזרחי צריך לצאת, צריך ריבונות עכשיו, דחוף, זה עניין של זכויות אדם.
טוב, אז יום חמישי, אנחנו נכנסים לסוף שבוע, ואני רוצה לחזק את כל החיילים והחיילות שסוגרים שבת. אז יישר כוח, ותהיו חזקים. אני יודע שבתקופת הקורונה גם ככה לא ראיתם בית הרבה זמן. אוהבים אתכם, חזקים אתכם, חיבוקים. אז השבוע הרשתות החברתיות רעשו אחרי ששתיים מנשות המאחז קומיורי ישבו פה באולפן ערוץ 20, וכיסוי הראש עליהם לא מצא חן בעיני כמה גברים שהחליטו פשוט לצחוק ולהסתלבט עליהם. ועם כל הכבוד, אני שואל, הרי לא אמרנו כל הזמן שלכל אישה יש רשות להתלבש בדיוק כמו שהיא רוצה, ולאף אחד אין רשות להעיר לאישה לבושה? תחשבו רגע אחד מה היה קורה אם פה באולפן או באולפן אחר הייתה יושבת אישה עם לבוש פרובוקטיבי או חושפני, ואנשים היו מתחילים לעסוק בלבושה של האישה. הייתם מיד שומעים את כל השדים הפמיניסטים יוצאים מהארון. לכל אישה מותר להתלבש בדיוק איך שהיא רוצה. אין אף גבר או אישה שמותר לה להעיר לאישה אחרת על הלבוש שלה. או שבעצם לא לכל אישה מותר להתלבש איך שהיא רוצה. יש כאלה שכן, ויש כאלה ש... תודה ברלי הזה, אתה צודק במיליון אחוז, וכמובן שגנבת לי את האייטם, אז עכשיו אני אפנה לאדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו ואדוני ראש הממשלה החליפי בני גנץ. אנחנו מבינים שהשידוך ביניכם לא עולה יפה, אנחנו מבינים שאתם מהיום הראשון רוצים ללכת לבחירות, יותר נכון נתניהו, אבל בכל אופן יש לי בקשה אחת מכם ולצופים שלנו, אני מבקש תהיו רגע כנים עם עצמכם. מה יותר חשוב לכם עכשיו? שיעבור תקציב המדינה, שהפרנסה פה תתחיל סוף סוף להיכנס, או שהשניים ימשיכו להתקוטט ביניהם? תעבירו תקציב ל-2021 ולכו לבחירות. בחירות. ועכשיו, שבת הזאת היא פרשת ויצא, אחת הפרשות היפות בתורה דרך אגב, רחל ולאה, קדימה ברלה. אז אני אגיד משהו יפה, באמת בפרשה, ספר בראשית הוא ככה מרתק ומלמד אותנו הספר הזה. ממש, הכי יפה, ויש משהו מעניין, כל האבות יש להם איזשהו משבר בתהליך אל הייעוד של הקמת המשפחה ובניית הבית וכו' וכו', יש להם איזשהו משבר, כולם יורדים מארץ ישראל, שזה מסמל בעצם את השלמות. גם אברהם יורד מפה, גם יצחק חווה פה איזשהו רעב ומשברים וריבים על בארות, וכמובן עשי זה יעקב, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרן, הוא הולך, גלות, בסופו של דבר הוא מגיע למקום הכי הכי גבוה, וזה מלמד אותנו שבחיים כל ירידה היא תחילתה. שכוייך עצום ברלה קרומבי, ואנחנו סיימנו כאן, אני מקווה שכולכם מחוסים, ושיהיה לכם שבוע מצוין, ותקראו את הפרשה, היא באמת יפהפייה. תודה רבה לזיו מאור. תודה על התיקון. ברלה קרומבי, שהוא לא עורך דין, אגב. אדמור, אדמור. מתן פלג. ובני אשכנזי, תודה רבה, ושתהיה שבת שלום. ו... ממש אחרינו, גיל ססובר, ב-10:30 תהיה איתנו עדן הראל, אבל לפני זה גיל ססובר, שיהיה לכם שבת שלום, ושיהיה רק בריאות והרבה אושר לכולכם, להתראות.